יפה, אז כן, אז אחזנו ברשב"א. רשב"א כותב שברכת שהחיינו, רש כ"ג סעיף א', הרשב"א כותב, מביא אותו בית יוסף להלכה. תשובה בחלק א', סימן רשב"א מ"ה, וגם הרמ"א כותב את זה פה, שכל ברכת שהחיינו שהוזכר בפרק הרואה, כל שחל בפרק הרואה, דהיינו, בן, בת, ירושה, בית, כלים, בגדים, הכל, רשות ולא חובה. כך כותב הרשב"א. ולמה הרשב"א הגיע למסקנה הזאת? הגמרא לא כתוב שזה רשות. הגמרא מדברת על פירות. הגמרא בעירובין, מ"ם עמוד ב', מדברת על פירות. פרי חדש אומרת הגמרא רשות. כל פרק הרואה, בן, בת, ירושה, בית, כלים, בגדים, לא כתוב רשות. כתוב מברך. מאיפה הרשב"א לקח את זה? אומר הרשב"א, כי לא ראיתי אפילו להגדולים שמברכים. הגדולים, אומר הרשב"א בדורי, לא ראיתי שמברכים. אז בזה אני חייב לומר שזה רשות ולא חובה. ולמה רשות ולא חובה? כי זה לא דומיה דברכת המועדים. חובה של שהחיינו לומדים מהמועדים. מאיפה לומדים שהחיינו? מהמועדים. במועדים, השהחיינו בא מזמן לזמן. במועדים השהחיינו בא מזמן לזמן. במועדים השהחיינו בא מזמן לזמן. קבוע. שאר הדברים, זה לא בא מזמן לזמן. דירה זה בא מזמן לזמן. בגדים זה בא מזמן לזמן. יכול להיות שתקנה חליפה פעם משנתיים, יכול להיות פעם בחצי שנה, יכול להיות פעם בארבע שנים. לא קבוע מזמן לזמן. גם פרי, יכול להיות שאוכל פרי השנה, יכול להיות שנה הבאה לא תאכל אותו, יכול להיות שנתיים תאכל אותו. לא קבוע מזמן לזמן. אז לכן זה רק רשות ולא חובה. עכשיו, נשאלת השאלה, אם באמת כל הדברים האלה רשות, אז למה אנחנו על בית וכלים לא מברכים? כי זה רשות. ועל בגדים מברכים. מה הסיבה? מה ההבדל בין בגדים לכלים ובגדים? לכלים ובית. מה אתה יותר שמח? שאתה קונה חליפה או רכב? רכב. מה אתה יותר שמח? שאתה קונה חליפה או דירה? דירה. אז על דירה לא מברכים, ועל חליפה לא מברכים, ועל רכב לא מברכים. קנית מקרר, 8,000 שקל, חליפה 500 שקל. מה, אתה שמח בחליפה יותר? אז למה על זה מברכים? על זה לא, זה אותו משנה. זה אותו משנה. קנה, בנה בית חדש, או קנה כלים חדשים, כלים, היינו גם בגדים. מה ההבנה בזה? ועוד שאלה, למה על פירות מברכים? מה, אתה יותר שמח כשאתה אוכל קלמנטינה מאשר קנית הרכב? אתה שמח בקלמנטינה יותר מברכב? מה ההבנה בזה? זו השאלה. ואיזה דברים שקונים תמיד עליו? מה? דירה זה חד פעמי כזה ברוב המקרים. אוטו גם לא כולל. נו, נו. נו, נו, נו. ולכן מה? אז אולי כי זה יותר מצוי, אז על זה אנחנו... אז אדרבה, על מה יותר יותר שמח? על משהו יותר מצוי או משהו פחות מצוי? התחלת טוב, התחלת טוב. זה לא חדש, זה לא בא. אישה חדשה. ורכב? ואדם לא קונה כל כך חמש שנים רכב. שזה זמן עולה מוגבל. חליפה זה בערך כמו מועדים כל שנה. הוא השלים את מה שאתה אמרת. דומיה דמועדים. אנשים נהגו לברך שכן על בגדים כי זה יותר דומה למועדים. זה דבר שיותר מתחדש מזמן לזמן. הנה שנה, הנה עוד שנה, הנה שנה, הנה עוד שנה. דירה, אדם קונה פעם בחיים, פעמיים בחיים. רכב, אדם קונה פעם בחמש שנים, פעם בשמונה שנים. מקרר, אדם לא קונה כל שנה מקרר ולא כל חמש שנים. הוא קונה פעם ב-15, 20 שנה קונה מקרר, מכונת כביסה. כל הדברים הכבדים, העיקרים הללו, הם לא נתפסים לאנשים כדבר שבא מזמן לזמן. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, האם זה דבר שבא מזמן לזמן, דומיה דמועדים. ושאין כאן בגדים שהקנייה היא יותר תכופה, נקנים לעיתים יותר תכופות, אז יותר נתפס לאנשים כבא מזמן לזמן. יותר נתפס לאנשים כבא מזמן לזמן, ולכן בזה יותר נהגו לברך.
אבל אנחנו נראה בעזרת השם שגם בבית, מי שרוצה לברך על בית חדש שהחיינו, רשאי. מי שקונה רכב ורוצה לברך שהחיינו, רשאי. נכון, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם, להגיד להביא פרי חדש, חולצה ולפתור, אבל מי שאין לו פרי, אין לו חולצה, ורוצה לברך על הבית שהחיינו, רוצה לברך על הרכב שהחיינו, אני מקריא, רשאי. נראה את זה בנדר בהמשך. אנחנו אומרים שנהגו לא לברך כי זה רשות, אז לא... לא הרגישו חובה כי זה לא דיבד המועדים. אבל עד כמה, נדבר על זה בלי ידר. אבל עד כמה שמי שרוצה לברך, בהחלט שהוא רשאי. כן, יש שאומרים לברך בהירוסין. זהו? למה? למה? 30 הוא אמר לי. אה? זה רווח, מה הקשר רווח? משהו שלח לך זה המכון שלך בפרט, הוא שלח לך. טוב. זה עוד דבר, כן. בסדר. כעת, יש לנו להבין, אחרי שהסברנו למה על בגדים נהגו לברך, ולמה על כלים ובית לא נהגו לברך, הסברנו את מה שכתבנו, שפה יותר דומה למועדים. עכשיו, למה על פירות נהגו לברך? ולא רק שנהגו לברך על פירות, אלא בפירות כתוב שראוי להיזהר שלא לבטל את שכן על פירות. למה נהגו לברך על פירות? זה מובן, כי זה בא מזמן לזמן, כמו בגדים, כמו מועדים. כן? פרי זה לא משהו בחמש שנים. כל פרי יש לו את העונה שלו, פעם בחצי שנה, פעם בשנה. אבל בפירות כתוב משהו יותר חריף. כתוב בפירות שיש ראשונים שסוברים שזה חובה. כך דעת אסמק והרעבד וברכי יוסף, שזה חובה. ולכן אומר המשנה ברורה שם מסיף כתעתן בשם עליו הרבה, ראוי להיזהר שלא לבטלה. וזה לא מובן. למה פירות יש צד שזה חובה, ובגדים, וכלים, ודירה, וירושה, אין צד שזה חובה. וכי בפרי אתה יותר שמח מבית? כן, אבל אז למה זה חובה? לא, אז אל תגיד שזה חובה. תגיד שזה יותר סיבה לנהוג ככה. אל תגיד שזה חובה. כי אם זה לא בא מזמן, אם אנחנו אומרים שזה לא בא מזמן לזמן, אז זה רשות. חובה אתה יכול להגיד רק מה שבא מזמן לזמן. אתה יכול להגיד, יותר נהגו לברך על זה, אבל עד כדי כך להגיד שיש ראשונים שאומרים שזה חובה, ובית זה לא חובה, הרי שתיהם לא באים מזמן לזמן. מי? הפירות, כאילו זה כולם שמחים בזה, עכשיו שבא תפוז נגיד, אבל בגדים רק אני שמח על הבגדים. בסדר, אז כל אחד שיברך על הזה שלו, מה פירוש? כל אחד שיברך על הפרי שלו. שמה זה משהו אחר. שמה כתוב בירושלמי, פרק 10 יוחסין, שיש מצווה לאדם לאכול מכל פרי חדש בשנה. כך כתוב בירושלמי. שיש מצווה לאדם לאכול מכל פרי חדש. למה? מה העניין? מצווה, וכתוב שם שרב לזר היה חוסך פרוטות כדי לקלוט בכל פרי חדש. מה העניין בזה? אומר התשבץ, וכך מסביר גם קורבן העדה, כדי להרבות בברכות שהחיינו. להרבות בברכות שהחיינו. למה? מה העניין? שהחיינו על פירות זה לא כמו שהחיינו על בגדים וכלים ודירה. דירה, כלים, בגדים, זה על השמחה. אני שמח ואני מודה להשם שזיכה אותי לבוא לזמן של שמחה. ולכן מי שקונה בגד ולא שמח, הוא לא מברך. אם אדם עשיר גדול וקנה רכב, וזה לא מדבר עליו בכלל. כי עוד שבועיים הוא קנה עוד אחד, לא מדבר עליו. לא מברך. כפי שנראה במשנה ברורה בסעיף קטן י"ג. כי זה על השמחה. פרי זה לא על השמחה. אדם אוכל קלמנטינה, אומר לך, תשמע, אני לא שמח. בסדר, נחמד, טעים, בסדר, לא שמח. טוסט יותר טעים לי. תביא לי טוסט, תביא לי כיף, יותר טעים. מה אני אבקר את הקלמנטינה? אף פעם לא מברך על הקלמנטינה, למה? כי זה לא הודעה להשם על השמחה. זה הודעה להשם על התחדשות הבריאה. זה עוד לא... זה במחברת עדיין.
זה הודעה להשם על התחדשות הבריאה. אני מודה להשם, תודה רבה לך השם, שאתה מחדש לנו את הבריאה ואתה מזכה אותי ליהנות מהתחדשות הבריאה. לא משנה, שמח לא שמח, אני נהנה מהתחדשות הבריאה, תודה רבה לך השם. זה לא על השמחה. לכן יש צד שזה חובה יותר בדברים אחרים. ולכן יש מצווה לאכול מכל פרי ופרי, להרבות בברכות שהחיינו כדי להודות להשם עוד ועוד על התחדשות הבריאה. ולכן אמרנו שבליל ראש השנה, שיש לך שהחיינו על הקידוש, ושחיינו על התמרים הצהובים, ושחיינו על רימונים, תביא כל אחד בפני עצמו, אל תביא את הכל ביחד. עוד שחיינו, ועוד שחיינו, ועוד שחיינו. וזה לא בכלל של הצליחה, למה? כדי להודות להשם עוד הודעה ועוד הודעה להתחדשות הבריאה. אבל זה בעזרת השם להאריך יותר בסימן ראש חפה. בינתיים רק היסודות, מה ההבדל בין שחיינו של כלים ובית לבגדים, שפה נהגו ופה לא נהגו, ומה ההבדל בין כלים, בגדים ודירה, שזה רשות, לבין פירות, שיש שאומרים שזה חובה, ואנשים נזהרים. איפה אנשים יותר נזהרים לברך שחיינו? הכי הרבה בפירות. איך ארוך השולחן כותב? קיבלו עליהם כחובה. למה? להודות להשם על התחדשות הבריאה. זה כבר משהו אחר. זה כבר לא משהו פרטי שלי, זה לשבח את השם. סעיף ב', בסדר? אז זה היסודות של ברכת שחיינו. סעיף ב', מת אביו מברך דיין האמת. היה לו ממון שירשו, אם אין לו אחים, מברך גם כן ברכת שחיינו. אם יש לו אחים, קום שחיינו, מברך הטובה מטיב. שאין לו אחים הטובה מטיב, אלא אם כן יש לו שותפות באותה טובה. זה דין שמופיע בגמרא ובכל בדף נוטט עמוד ב'. הגמרא אומרת, אדם שאביו נפטר, מברך דיין האמת. אבל אבא שלו גם הוריש לו דירה, הוריש לו כלים, הוריש לו כסף, הוריש לו דברים טובים. אז מצד אחד הוא מאוד מאוד עצוב על פטירת אביו. מצד שני, יש לו פה תועלת ואפילו שמחה בממון שנשאר לו. אז צריך לברך שהחיינו. ערבוב רגשות. ערבוב רגשות. רגשות אמביוולנטיות. כן. ערבוב רגשות, בואו נרד לעם בשפה שהם מבינים. ערבוב רגשות, מצד אחד דיין האמת, מצד אחד שהחיינו. רב שלמה זלמן אוירבך אומר שבעודו אונן מברך. בעודו אונן. קודם כל מברך דיין האמת, שזה חובה. ואחר כך שחיינו שזה רשות. בעודו אונן, כי כמו שאתה מודה להשם בעודו אונן, כמו שהוא מודה להשם בעודו אונן על דיין האמת, איך הוא עובר דיין האמת? הוא אונן. כי זה דבר שאמרו לו, תשמע, בשעת צער צריך לזכור את השם, אז גם בשעת הצער צריך לזכור את החלק, את הטוב שהשם נתן לך. כדי שבוכל יכול לקחת לך את אביך ולהשאיר אותך עם חובות, לפחות ישאיר משהו. יש כאלה משאירים חובות. יש כאלה משאירים עגבניות, מלפפונים. ישאיר משהו. ישאיר משהו. ודאי שהוא היה מעדיף שאבא שלו לא ימות ולא יישאר לו הממון. אז מה שייך שהחיינו לכאורה, מה אתה... שמחה, מה הייתי מעדיף שהוא לא ימות? אומר המשנה ברורה בשם הרשב"א, שזה לא קשור לשמחה. אף די יותר היה מתרצה שלא ימות אביו ולא ירשנו, מכל מקום יכול לברך שהחיינו, די אין בכלל שקליה בשמחה, אלא בדבר שמגיע לו תועלת. אף על פי שמתערב עם הצער והנחה. מגיע לי תועלת, אף על פי שעם התועלת הזאת היא מתערבב גם צער והנחה, אף על פי כן אני יכול לברך. אז אפילו בעודו אונן, כי גם בזמן שאדם אונן הוא צריך לזכור את הטובה שיש בדבר. זה אם אין לו אחים. שמה? הוא לא מרגיש שום שמחה בלב, הוא מרגיש רק צער, כלום. אבל יש לו תועלת. הוא מודה להשם על התועלת. במה? לא, כי שמה הברכה זה על השמחה. שמה בקנייה הברכה על השמחה. לא שמח על דברך. בירושה זה... תמיד זה על התועלת. תמיד זה על התועלת. תמיד התועלת מביאה שמחה, אז אם התועלת לא מביאה שמחה, אתה לא מברך. אבל פה התועלת הזאת היא באופן נורמלי, אמורה להביא לו שמחה. זה שעכשיו אין לו שמחה, כי הצער עופף עליו. זה לא שהוא לא שמח מחמת שהוא לא אוהב דירה. בטח שהיה רוצה דירה. הוא רק היה מעדיף, שאבא שלו יישאר בחיים ולא יהיה לו דירה. זה משהו חציני שהצער עופף עליו את השמחה, כן? זאת אומרת, עוד נגיד כמה שנים שהוא כבר מבין שאבא שלו לא יכול לחיות, מה, כמה יחיה? 200 שנה? אז פתאום הוא כן נשמח בדירה. זה הרעיון, שהתועלת הזאת אמורה להביא שמחה רק, זה משהו חיצוני שעופף עליו, כן? אבל בעשיר הוא אומר לך, זה לא, לא מדבר עליי בכלל. נכון. לכן באמת, שנייה, אני רק, אתה מראה רע מצוינת, זה אם אין לו אחים, ואם יש לו אחים, ודרך הטובה מטיב. למה הטובה מטיב? הטוב לו, והמטיב לאחים, כולם ביחד.
כי זה טובה משותפת. הטוב האמיתי זה טובה משותפת. שמה? כן, כן. כן, צריך להוסיף את זה, נכון, בלי נדע. מה קורה אם יש לו אישה ובנים? אין לו אחים, יש לו אישה ובנים. יש לו אישה ובנים. אז תלוי מה הוריש. אם הוריש כסף, אז הוא לא יכול לבחור טובה בטיב, רק שיחיינו, למה? כי מי אמר שהוא יתן להם? מה אתם שמחים? מי אמר שאני אתן לכם? שמחים, שמחים, מה אתם שמחים? מי אמר שאני אתן לכם? הוריש לו 10 מיליון שקל, מי אמר שאני אתן לכם? יש אנשים שלהם 10 מיליון שקל והמשפחה שלהם חיים בעוני מחפיר. מי אמר שאני אתן לכם? אבל אם הוריש דירה למשל, הוריש דירה ויודעים שעכשיו הולכים לגור בדירה הזאת. גם כן, אם לא הולכים לגור בדירה, אז מה? הוריש דירה, יזכיר אותה, ימכור אותה. אם זו דירה שהולכים לגור בה, כן? אז צריך לברך הטוב והמיטיב. אם הוא מתכנן לתת הרב, זה יכול לברך? מה? אם הוא כאילו בדעת שלא מתכנן לתת, כאילו לא יש לתת. הביאור הלכה כותב, אם לא שנשארו כלים בירושה, ויש לו כולם מנה שמשתמשים בהם מיד. מיד הכוונה שתכף ומיד יודעים ברור שעוברים לגור שם, להשתמש בזה. אבל אם זה משהו בתכנון של עוד שנה, לא. היום לא נוהגים לברך את הברכה הזאת. לא נוהגים. למה לא נוהגים לברך את הברכה הזאת? אפילו יראי השם, מקפידים בהלכה, קלה כבחמורה, לא נוהגים לברך את הברכה הזאת. מה הסיבה? למה לא? בגלל היום הדעות רפויות מאוד. קשה לאנשים לערבב ברכת שמחה עם ברכת צער. פעם הדעות היו ברורות, מוצקות. דיין האמת על הצער, שהחיינו על הירושה, מה? היום לא נהגו, כי שוב, זה רשות הרי, שהחיינו זה רשות. אם זה החובה, זה בעיה, שהחיינו זה רשות. כיוון שזה רק רשות, אז ממילא, מכיוון שקשה לאנשים לערבב, לנתק בין הצער לשמחה, ערבוב רגשות מציק להם, אז לכן לא נהגו לברך. אבל מי שרוצה לברך, רשאי, אבל לא יעמוד קבל עם ועולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אומר, מה אתה רוצה? כתוב בשולחן האור. היי, מה אתה? באורות גבוהים. תוריד אורות. איך בצד, ואיך בצינן, ואיך בקול רם. כך כתוב, אבא שלו בזה בני רווח. אל תברך בקול רם, זה נשמע תמוע לאנשים. זה שמח שאבא שלו נפטר. בסוף עוד יגידו שהוא הרג אותו. לא. ואיך בצינן, ואיך בשקט. הטוב האמיתי באמת זה קושייה עצומה. למה הטוב האמיתי ולא להגעו לברך? מילא אם אין לו אחים, זה רשות. אבל אם יש לו אחים או אישה או בנים, כמו שאמרנו, הטוב האמיתי, זה חובה. הטוב האמיתי זה לא רשות, זה חובה. שהחיינו זה רשות, כי זה לא יודעים את המועדים. אז למה הטוב האמיתי לא נהגו לברך? אדם קיבל ירושה באופן שיש לו אחים, או באופן שיש לו אישה או בנים שנהנים בזה מיד. הטוב האמיתי למה לא נהגו לברך? זה באמת קושייה עצומה. זה באמת קושייה עצומה. צריך ליהנות מהקושייה הקודם. אפשר להגיד ישר תירוץ. אפשר להגיד ישר תירוץ. כן, צריך לחיות את הקושייה הקודם, לראות מה הקושייה. זה כמו שבן אדם קונה שוקולד טעים, הוא לא בולע אותו. הוא לא עס, מאוד לא עס. מה אתה לא עס? אני אומר, תן לי ליהנות. תן לי ליהנות מהטעם. כך רציתי ללעוס את הקושייה, לחיות אותה, להרגיש את המתיקות של הקושייה. אפשר להגיד אותו דם של השיחיין? לא, שיחיין. לא, לא. כל הסיבה שאנחנו אומרים, ניתוק רגשות, ערבוב רגשות, זה טוב אם זה רשות. רשות, אז אנשים אחד שמע, לא נוח לי לברך את זה, לא מרגיש טוב לברך את הברכה הזאת כשאבא שלו מתו מוטל לפניו, כן? אבל אם זה חובה, זה חובה. מה פירוש לא נוח לך כאן אורך? הלכה זה הלכה, מה זה לא נוח לך? הלכה זה הלכה. אולי אפשר לומר, יש שיטת הלכות קטנות שהבהרת מביא אותו בעוד זין, הוא אומר שאם אדם ידע מראש שיש לאבא שלו נכסים, אז הוא לא מביא לך טוב האמיתיב. טוב האמיתיב זה כאילו משהו בא בהפתעה. הוא לא ידע שיש לאבא שלו דירה. אבא שלו כל החיים שלו חלק כמו דלפון, ביקש ממנו הלוואות, ביקש ממנו זה. פתאום אבא שלו נפטר, בן אדם יש לו 5 דירות. אז מה כל הזמן התפקמקת איתי על הטישו ועל העגבניות? פתאום, זה היה טוב האמיתיב. זה שחיינו, זה שמחה גדולה, אבל אם הוא ידע מראש מה שיש לאבא שלו, הוא אומר, הלקט הוא לא יכול לברך. והשער הציון מביא אותו שם, הוא אומר שזה דבר חדש, השער הציון בא באות יוד. הוא במילת החדתה, זה דבר חדש, הוא מעשה צריך עיון. גם הקף החיים, הביא חולקים על הלקט, אבל לא דחה אותו בשתי ידיים. אז לכן, אולי חששו להלקט.
הלכות קטנות, מעריך לגיז. אולי חששו לו. אני אומר שלא דחו אותו. לא. הם לא הסכימו אותו, אבל לא דחו אותו. אמרו על השאר הציון כותב, דבר חדש כתב הלכות קטנות, במעשה צריך יום. הקף החיים היו פוסקים שוחקים עליו, לא דחו אותו בשתי ידיים, אבל גם לא הסכימו לו, ככה משהו. לא. אז ממילא, מכיוון שהפוסקים לא דחו אותו, בצירוף שאנשים קשה להם לברך, אז אומרים לך, תשמע, יש פה סבל של הלקט. כך צריך להסביר. קצת קשה עליו מהטוב ומטיב של הבן, והבן כולם רואים שעומד להיוולד, וגם הוא אומר שהטוב ומטיב זה רק בהפתעה. כן, הוא מדבר על ירושה. הוא מדבר על ירושה, מתי חייבו בירושה, הרי סוף סוף יש פה גם צער. מתי השמחה של הירושה גוברת על הצער כביכול של הפטירה, אז רק אם הוא לא ידע מראש. אבל שם אין צער, יש רק שמחה. אז מה שאני מנה לך, ששם, למה זה לא בהפתעה, אפילו לא בהפתעה, כי שם אין צער שעופף על השמחה. אבל פה שיש צער שעופף על השמחה, אז חייב שזה יהיה בהפתעה, שזה ישבוק קצת את הצער. תחשוב, בן אדם, אבא שלו נפטר, והוא יודע מראש שיש לו 3 דירות. הוא לא מאוד שמח. אבל אם הוא לא יודע שיש לו דירות, פתאום אחרי בשעת הלוויה אמרו לו, באוזן, תשמע, זה הבן אדם, 3 דירות. הוא מקבל איזה... לא הייתי אומר שמחה, אבל עובר לו איזה משהו, איזה זרמים בגוף, נכון? עובר לו זה הפתעה. הוא אומר, זה הסיבה לברך. הוא עדיין בצער, הוא עדיין בטראומה, הכל טוב ויפה. אבל זה סיבה לברך. טוב, אז אולי זה הסיבה שלא נהגו לברך, אולי. מי שרוצה לברך רשאי, אמרתי. מי שרוצה לברך על ירושה, טוב ומטיב, עוזר רשאי. אותו דבר אומר הגר"א, אם אדם זכה בלוטו. הלך, גירד בלוטו זכה. או עשה איזו עסקה, משהו רציני, קיבל הרבה כסף בעסקה. הוא יכול לברך שהחיינו. כמו ירושה. מיוחד בלוטו. אה? מיוחד בלוטו. כן, בלוטו, אבל אף אחד לא זוכה. ומי שזוכה, מי שזוכה לא בא לשאול מה לברך. כי הוא מעדיף לא לברך ושלא ידעו מה שלברך וידעו. בדרך כלל בוא נאמר שזה לא מציאותי כל כך. אבל הוא יצויר שאחד מיושבי השיעור פה יזכה פעם בלוטו, לא צריכים להגיד לאף אחד, כי הסטטיסטיקה אומרת שכל אלו שזכו בלוטו ונודע לבני משפחותיהם הזכייה, נרסו להם החיים. ככה הסטטיסטיקה אומרת. מותר למנות לוטו, אין בזה שום איסור. מרן הרב עובדיה זצ"ל חזר בו. לא ניכנס כעת לכל הטעמים של האיסור וההיתר. לא מצווה למלות, מותר. אמרתי מותר, אם אני אומר מותר, זה לא איסור. כי אם זה איסור, זה לא מותר. מותר, לא מצווה, אבל הגבלה. גם כשממלאים, למלות את המינימום. כמה זה מינימום? לא יודע כמה עולה, מינימום. את המינימום. מה? אמרתי מינימום למלות. כמה זה מינימום? שתי, כמה, טופס שלם, קוביות, איך זה הולך שמה? לא יודע, לא משנה, מינימום. מינימום. כן. יותר סיכוי שתגיע לבן אדם, מה שאני לא זוכר. טוב. סעיף ג' בנה בית חדש, הרב נמצא, נכון? סעיף ג' כן? רשאי לברך מי שזכה בלוטו? רשאי. מה? כמו עסקה, כן. זה נראה ש... שיש לך תכנון לזכות בלוטו. עכשיו אני יודע שאתה... דווקא פרס ראשון, מה גם? דווקא פרס ראשון. כן, לא דווקא 8 מיליון, כן? כן, מכובד. כל הכסף? 8 מיליון שקל תביא לכל הישיבה? כן? טוב, זה יפה לדבר כשהכסף לא מול העיניים. מאוד יפה. מה הסיכוי שאני אזכה? אמרת לך מה הסיכוי. עכשיו אתה רוצה להתחרג לאברהם תמלי. אתה לא יודע מה המספר שלו. אז אתה אומר, אני נסה.
מה יכול, כמה זה פלאפון? 10 ספרות? מנסה 0, 5, 2, 7, 6, 9, 8, 3, 4, 5. יותר סיכוי שתגיע אליו בלי לדעת המספר, מה שנזכות בו לדעת. אה? שלוש פעמים? מה שייך שיטה? זה רולטה, מה שייך שיטה? והוא זכה. הוא לא חוסך על השיטה, הוא חוסה את כל אפשרות. איפה? איפה? פה בארץ? למה גירשו אותו? למה גורש? אה? מה, הוא גירשו אותו בכמה ארצות? תבינו שהוא לא כלכלי, הוא לא כדאי, הוא לא משתנה. אני רואה שהרב הגיע? אה? תבדוק שנייה.